פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשאווה מוזס הייתה רק בת 10, היא עברה ניסויים יחד עם אחותה אצל הדוקטור יוזף מנגלה באושוויץ. 65 שנה לאחר מכן החליטה אווה מוזס לסלוח למנגלה, והדברים שאמרה עוררו ויכוח סוער. אני סולחת למנגלה ולכל שאר הרופאים שביצעו בי ובאחותי התאומה מרים ניסויים מזעזעים, היא אמרה. אני סולחת להם על שהרגו את ההורים שלי, שגזלו ממני את שאר משפחתי, שלקחו ממני את הילדות, שהפכו את חיי לגיהינום, שיצרו עבורי סיוטים שליוו אותי לילה לילה ב60 השנים האחרונות. נשמע לכם מופרך? מסתבר שאווה מוזס לא לבד. בשנת 2019 נפגש נשיא ברזיל בולסונרו עם כמרים אוונגליסטים, וגם הוא אמר שניתן לסלוח על פשעי השואה, אבל אסור לשכוח אותם. אלה חברים, שלפני שאתם כועסים ושואלים מי הרשה להם לסלוח ובשם מי, חכו רגע. בסקר שנערך בארץ בשנת 2010 נשאלו המשתתפים את השאלה הבאה. היום, 65 שנים לאחר השואה שעברה על העם היהודי באירופה, האם הגיעה העת לסלוח לעם הגרמני ולגרמניה על פשעי השואה? 23% מהנשאלים השיבו שהם מסכימים לסלוח, ולמרות שזה לא הרוב, זה 23% יותר מדי. אז נכון שלחלק מאיתנו הדברים צורמים ובצדק, ונכון שרוב היהודים לא מוכנים לסלוח וגם לא לשכוח, ונכון שלאף אחד אין את הזכות לסלוח לנאצים בשם אלו שנרצחו על ידם, גם אם הם עצמם עברו את זוועות השואה. אלא חברים, שגם אי אפשר להתעלם מהשאלה מה בכל זאת גורם ליהודים לומר זאת. מה מביא אנשים לסלוח לאלו שלימדו את האנושות עד היכן יכול הרוע להגיע? והתשובה לכך פשוטה מאוד. המוסר. אנשים לא סולחים סתם, הם סולחים כי הם מרגישים שכך נכון לעשות, והנכון או הלא נכון הם שייכים לתחום הערכי והמוסרי, וזו בדיוק השאלה. כל אדם יסכים שהמוסר הוא מצרך הכרחי לקיומה של האנושות, ושבלעדיו איש את רעהו חיים בלעו. אבל בדיוק בגלל זה עולה השאלה, איך בעזרת המוסר שאמור להפוך אותנו לטובים יותר ולהגן עלינו מרוצחים, כמו אלה שגברת מוזס סלחה להם, איך דווקא בשם המוסר ניתן להגיע לחשיבה כל כך מעוותת? איך בכל זאת 23% מהישראלים מוכנים לסלוח לגרמניה על הפשעים שביצעה? איך בשם המוסר אנחנו מוכנים לסלוח לאלו שבזו למוסר שבשמו אנחנו מוכנים לסלוח להם? והתשובה לכך כתובה בפרשת השבוע. בפרשת פקודי התורה מתארת את עשיית כלי המשכן, שנאמר, אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. מה שמעניין זה שלאורך הפרשה מופיעה אמירה שחוזרת על עצמה כמעט 10 פעמים, שנאמר, ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה עשה את כל אשר ציווה השם את משה. ובהמשך, ויעשו את בגדי הקודש לאהרון כאשר ציווה השם את משה. ובאפוד, וחשב אפודתו אשר עליו, ממנו הוא כמעשהו זהב תכלת וארגמן תולעת שני ושש מושזר, כאשר ציווה השם את משה. וגם באבני האפוד, וישם אותם על כתפות האפוד אבני זיכרון לבני ישראל, כאשר ציווה השם את משה. בחושן, ולא יזך החושן מעל האפוד, כאשר ציווה השם את משה. במעיל, פעמון ורימון על שולי המעיל סביב, לשרת, כאשר ציווה השם את משה. וגם באבנת, מעשה רוקם, כאשר ציווה השם את משה. ובציץ, על המצנפת מלמעלה, כאשר ציווה השם את משה. ובסוף, חברים, לסיכום, כאילו שעד עכשיו לא ידענו, נאמר, ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה השם את משה כן עשו. שאלתם את עצמכם למה המילים כאשר ציווה השם את משה חוזרות על עצמם כל כך הרבה פעמים?
בגלל המוסר. כדי ללמד אותנו שההבדל בין המוסר של התורה למוסר של בני אדם, אינו רק בערכים שמרכיבים אותו, אלא בעיקר בבסיס שעליו מושתת המוסר, במנגנון שהופך את המוסר מעיוות נורא ומסוכן, לכזה שמהווה את הבסיס לשלמות האדם. בפסוקים האלה, התורה מלמדת שבשם המוסר אפשר מצד אחד לבנות את העולם, ומצד שני להחריב אותו, ושההבדל בין חורבן לבניין נעוץ בשאלה על מה מבוסס המוסר. על פי תורת ישראל, מוסר זה לא סופרמרקט של ערכים שנכנסים אליו, בוחרים ערכים ויוצאים. מוסר כזה הוא מסוכן בגלל שהוא מסוגל לתת לגיטימציה, אפילו לסליחה לרוצחים שפלים, ולהרשות לאישה, גם אם היא ניצולת שואה, לסלוח לאלה שרצחו את בני עמה, לא בגלל שהם ראויים לכך, אלא כפי שהעידה הגברת מוזס בעצמה, כדי שהיא תהיה יותר מאושרת. פרשת השבוע התורה מלמדת שאדם שמבסס את הערכים שלו לפי רצונו, בלי שהוא הכין קודם לכן את האישיות שלו לקלוט אותם, אדם כזה יכול להכשיר כל מעשה, מה שבסופו של דבר מסוגל להחריב את העולם. בפסוקים, כאשר ציווה השם את משה, התורה מלמדת שכדי שהמוסר ירומם את האדם ולא יעוות אותו, עליו לעמוד בשני תנאים מקדימים. אחד, להכין את המשכן האישי לערכים שהוא עומד להכניס לתוכו, ולהכשיר את עצמו ולתקן את המידות שלו. והשני, שהערכים יהיו כאשר ציווה השם את משה. על פי תורת ישראל, ערכי המוסר לא נבחרים לפי הרצון האנושי, וגם לא לפי הרגש האנושי, אלא על פי השם. אלא חברים, שכדי שכך יהיה, האדם נדרש לסלק את הנגיעות האישיות שלו, את החשבונות האישיים שלו, את האינטרסים המצומצמים שלו, ואת זה אי אפשר לעשות באמת בלי מידות מתוקנות, שכל מהותן זה סילוק האני העצמי מתוך קבלת ההחלטות שלנו. לכן, בעשיית בגדי הכהונה נאמר פעם אחר פעם, כאשר ציווה השם את משה, כדי ללמד שאם את הלבוש של הגוף צריך לעשות כאשר ציווה השם את משה, המוסר שהוא הלבוש של הנפש על אחת כמה וכמה. אם לא נעשה כך, אם לא נתקן את המידות לפני שאנחנו קונים את הערכים, יתברר לנו שתמיד אנחנו בוחרים את הערכים שמתאימים לרצון שלנו, ולא להפך. ובקשר לסליחה לגרמנים, אז ככה, אם אתם גם מאלו שחושבים שהגיע הזמן לסלוח, ושהגרמנים של היום הם כבר משהו אחר, תקשיבו לסיפור לא מייצג. יואב הוא חבר טוב שלי שהטכנולוגיה שהוא פיתח מוטמעת ברכבים גרמניים, ולכן הוא מבלה הרבה עם גרמנים בגרמניה. בתור מומחה לגרמנים, כל פעם שהוא חוזר מגרמניה, הוא טורח לספר לי שגרמניה של היום זה לא בדיוק מה שהיה, ושיש בגרמניה היום שני סוגים של אנשים. יש את אלה שאתה מרגיש שהם שונאים אותך, רק שהם לא אומרים, ויש גם את אלו שמרעיפים עליך אהבה מתוך רגשות אשמה. אחד מאלו שאוהבים, כך סיפר לי יואב, הזמין אותי ערב אחד לארוחה חגיגית אצלו בבית, והוא אמר שאשתו תכין אוכל מיוחד ושאני מאוד ייהנה. כשהגעתי אליו, אכלנו ושתינו, וכשהוא כבר היה מבוסם, הוא הכניס אותי לחדר העבודה שלו, הוריד מהארון למעלה קופסת עץ מהודרת ומבריקה, ופתח אותה בפניי. היו שם, כך סיפר לי יואב, עיטורי גבורה נוצצים, שעל כל אחד מהם היה מוטבע צלב קרס. כשהכל התהפך אצלי בפנים, הוא אמר, הסביר לי הגרמני הטוב, שסבא שלו היה טייס קרב במלחמת העולם השנייה, ושאלו העיטורים שהוא קיבל, והוא בתור נכד שלו שומר עליהם בקנאות, מפני שהם חתיכת היסטוריה משפחתית. הודיתי לו על האירוח, אמר לי יואב, וברחתי למלון. את התיאור של מה שקרה לאוכל שאכלתי אצלו, אני אחסוך ממך, אבל למדתי מהערב הזה, הוא אמר, שאין שני סוגים של גרמנים. שלשני הסוגים של הגרמנים היה אותו סבא. עכשיו חברים, תחליטו אתם לאיזה מהם אתם מוכנים לסלוח. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.